בובלה. מה אין ארוחת בוקר? לא, כי לייזה עוד לא הגיע. כל יום היא שוברת משהו אחר, אז לפחות שתטרח להגיע בזמן. אוי, שימה, היא באמת בחורה מאוד נחמדה, תפסיקי. כן, אבל אם אני צריכה לבחור בין עובד טוב ועובד נחמד, אני תמיד מעדיפה את העובד הטוב. הגעתי. מה נשמע? היה נשמע הרבה יותר טוב אם היית באה בזמן והייתה ארוחת בוקר מוכנה. אני מצטערת, ולנבט שבל האוטובוס לא הגיע. לייזה, זה תירוץ של גן ילדים. אני לא משקרת, את יודעת איך זה. בעצם את לא יודעת, אבל לא מגיע האוטובוס ופתאום ארבע מגיעים בבת אחד ומגיעים. לייזה, תביני, הבעיות שלך ממש לא מעניינות אותי. עכשיו, לא רק שאחרת, את עומדת כאן ומפטפטת. קדימה, גשי לעבודה, שרון צריכה לאכול. בסדר, רק עניתי לך. לייזה! אמא, אני לא בריא להתעצבן כל כך על הבוקר. אני יודעת, אני צריכה להירגע. מתי את הולכת לעבודה? גיא צריך לבוא לקחת אותי עוד כמה דקות. אה, גיא בא לפה? יש לנו פגישה בבנק הבוקר. אז ספרי לי, מי זה הבחור שבא לבקר אותך? סתם מישהו. איך קוראים לו? שלומי. הוא לא מהכיתה שלך, נכון? לא. זהו, שמתי לב שהוא בוגר יותר. מי זה? סתם מישהו, בחור. אני שמתי לב שהוא בחור, אבל מי הוא? ידיד שלי. נו, שרון, ספרי לי. טוב, אמא, מה זה כל החקירות האלה? זה לא חקירות, אני פשוט מתעניינת. לא, אני לא צריכה לספר לך כל פיפס שקורה לי בחיים. סורי. לייזה, מה יהיה הסוף? אני מצטערת, אני מיד מנקה את זה. תסבירי לי למה אני לא מפטרת אותה. טוב, אני יודעת למה אני לא מפטרת אותה. למה? כי אני מכירה את דודה שלה מלונדון והבטחתי לתת לה עבודה. מה אני יכולה לעשות? יש לי לב זהב. טוב, אני צריכה לעלות לחדר. אני אפתח. לייזה, זה התפקיד שלך לפתוח את הדלת? גיא. שרוני. מה שלומך? בסדר. אני מאחרת לבית ספר, אני עולה. ביי. ביי. פנים יפות על הבוקר. בוקר טוב. לייזה, מה דעתך לצאת איתי לשייט? יודעת, רק את, אני, יחטה, גלים, רוח. למה לא? משתזף בעירום, דולפינים ישירו לנו. נשמע כיף. לא כדאי לך, גיא. כל חמש דקות היא שוברת משהו אחר, היא תשבור לך את הסירה. זה בסדר, אני רגיל שהתורן שלי עובר מסירה לסירה. די, גיא, מספיק. אתה יודע שהרמזים הסקסיסטים האלה ממש עולים על העצבים? למה? לי זה בכלל לא מפריע. כן, אבל אותך אף אחד לא שאל. בוא, אנחנו מאחרים. ותודה, לייזה, בגללך אני עוזב את הבית בלי ארוחת בוקר. זה בסדר, אנחנו נאכל אחרי שנקיים את הפגישה. כן, איפה? במרכז, ליד הבנק, פתחו מקום חדש. אוקיי. לייזה, תחשבי על ה... ביי.